בין הצפירות בכביש לרחובות המלוכלכים, בין משפחות הפשע לטלוויזיה השטחית, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, בין הישנים ברחוב לדקירות במועדון, בין מה שבדרך כלל קוראים בעיתון, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, וכשהיא לפתע צריכה שמישהו ישכב בבוץ בתוך שוחה, לא תאמין איך הם מופיעים, כמו רקפות בין הסלעים, בין הדגלים. יום שישי 1 בצהריים, 1.5 קילומטר בעומק רצועת עזה, כמה מאות מטרים מהיישוב. הכוחות תחת פיקודו של מפקד החטיבה, אלוף משנה, פועלים באחד הכפרים. מגרים כאלה יוצאים מחבלים? מגרים כאלה יוצאים מחבלים. זה יודעת מה מדהים שבכל מקום יכול להיות פרק כזה. הוא יכול להיות בתוך הבית, הוא יכול להיות בחממה. החמאס בנו שם תשתית תת-קרקעית שהתכלית שלה לפגוע ביישובים החוצים את הגדר. מחריד לחשוב שעבדו פה שנים על פירים שהם בעומק עשרות מטרים, מנהרות, פשוט עיר שלמה מתחת לאדמה. בהרבה מקומות אנחנו מוצאים ציוד לחימה, נשקים, אפודים, אנחנו מבינים שיש פה מערך שלם של אויב, אכזר וקר רוח. כוחות משולבים של חי"ר, שריון, הנדסה מבצעים את המשימה. מדובר ברצועת צרה שלא רחוקה מרחק רב מן הגדר. עדיין מדובר בלחימה מסובכת קשה בפאתי השטח הבנוי. זה עולם תחתון שאין בו שום דבר שדומה לעולם המוסרי שאנחנו אנשי המילואים באים איתו. אנחנו כבר באים ממקום של הרבה שנים של חיים אזרחיים, חיים שמלאים ערכים וניסיון לעשות את החברה שלנו טובה יותר, ואנחנו מבינים שמולנו עומד מישהו שיש בו באמת עולם מלא ערכים של רע והרס, ובסופו של דבר אנחנו גם מבינים שזה לא כל כך קשה לנצח אותו, והאויב פשוט יתגלה בפחדניותו, וגדודי המילואים של צה"ל מסוגלים לבוא. אני מצפה שצה"ל ינצל אותם יותר ממה שהוא מנצל כיום, יביא אותם לפה והם ישלימו את המשימה. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, או תלמד לתת. לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת.
אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, לרקום איתה סיפור חיים, ולעבור ימים קשים במצוקות בריגושים, תמיד לדעת לוותר ואת הטעם לשמר, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. חייל שהגיע ביום הראשון, הוא אמר לי מראש, תשמע, אשתי צריכה ללדת, אני איתכם, אבל תדע שאני ממש פה באיקון. אחרי איזה יומיים אימונים, הוא פשוט אמר לי, אני חייב לטוס הביתה, אשתי בדרך לבית חולים, הוא נסע ללידה, היה איתה, ויום למחרת הוא הגיע, וגם כן הוא הספיק להיכנס איתנו, והיה איתנו 5 ימים. ובסופו של דבר זה היכולת של אנשים לשים את עצמם, לשים את החיים של עצמם רגע בצד, לוותר על כל כך הרבה, וללכת למשהו למען דבר הרבה יותר גדול. בעיניי זה חושף נקודה מאוד מאוד פנימית ועמוקה של חיבור לכל הדבר הזה שנקרא עם ישראל וארץ ישראל. עשן בעיניים, כל בריחה עושה לי טוב, לי נמאס לחיות על האבן, יהיה לנו טוב, יהיה לנו טוב, הכניסה תפילה קטנה אל השמיים, עוד יהיה לנו טוב, השמיים. עכשיו שקשה לי, קל יותר להתרחב, השמחה מגיעה לכולנו.